היי, אתה. מי, אני? ברור, מה, אתה חושב דיברת על הכיסא שם? מה קורה, גבר? טוב, מי דיבר עליך? זה מאוד מוזר מה שקרה פה עכשיו. מה, הכיסא הזה? תתעלם, הוא כל הזמן ככה. הוא דיבר. דיבר, לא דיבר, עזוב, יש לי הצעה מיוחדת בשבילך. מה ההצעה? תגידי, מה דעתך לנשנש גיד הנשה? לנשנש מה? גיד הנשה, גיד הנשה. למה שאני ארצה לנשנש גיד הנשה? מי לא רוצה לנשנש גיד הנשה? אני? אתה משקר לעצמך. אני רוצה לנשנש גיד הנשה. שתוק. אבל אסור לנשנש גיד הנשה. מי אמר לך שאסור? הקדוש ברוך הוא. כן, כן, כשהוא אמר את זה הוא התכוון לגיד הנשה של מלאכים. היום קשה למצוא כאלה בשוק. אני לא יודע, האונס זה מלכות. אומר לך גיד הנשה של מלאכים, אין כאלה בשוק היום. כן? כן, כן. בוא תיקח איזו חתיכה. וואו, האמת שזה לא רע. אהה, אכלת גיד הנשה. מה? אבל אמרת שזה רק גיד הנשה של מלאכים. נו, ומה הבאתי לך עכשיו? מה? אוי לך! היי, יא גוי! זה בטעות! שבור אותו! שתוק! לא, לא, לא.